שלום לכולם, זה הסרטון הרביעי שלי, אתם כבר לא צריכים לדעת את השם. עכשיו אני אמראה לכם מפה. לא הולך לעשות כלום, אתם רק צריכים להוריד אותה, לא מגלה לכם. אוקיי, המפה הזאת היא בעצם מפה של ניו יורק, קצת קשה למצוא אותה כי יש לי 2 מיליארד מפות, כמו 2 מיליארד חיים של פיגמן. רגע. רגע. רגע, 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 בונה. אין לכם סבלנות, אה? רגע. רגע. כמה עולמות יש לי? רגע. אני לא יודע מה איתכם, אבל אני לא מוצא את המפה הזאת. רגע, למעלה, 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 למעלה. זה ייקח קצת זמן. למעלה, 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 לקפוץ, לקפוץ. הנה. אוקיי, זאת עיר... זאת העיר שיש בה את פסל החירות. חבל שהטיפש שעשה את העיר הזאת. לא חשב פעמיים ולא עשה את הפסל עצמו. אוקיי. הנה ניו יורק. עיר האורות. היא לא ממש מוארת. היה אני חייב חברים. בקיצור, מי שעשה את זה, חוץ מזה שהוא לא עשה את פסל החירות, הוא ממש השקיע. כי בכל בניין יש איזשהו משרד, או כמה משרדים. בקיצור, זה ממש נוח. ואם בא לך להתאבד, חוץ מבקריאיטיב, אתה יכול פשוט להגיע לכאן, וליפול. מת. יש פה, כמו שאמרתי בווידאו שני, כל מיני קריפרים. אמרתי לכם שאתם לא צריכים לזמן אותם, אתם לא מקשיבים לי, אה? בוא נעצלנים. טוב, זאת ניו יורק סיטי, הווידאו הזה היה קצר. אין לי טיפים לתת לכם.